בניסוי מתח הדקים אנחנו נבחן תופעה מעניינת שמתרחשת בסוללות. אם למשל ניקח בטריה של 3 וולט ונבחן את המתח עליה, אנחנו כמובן נראה שהמתח עליה הוא 3 וולט. אבל למעשה הבטריה יודעת לתת לנו את המתח הזה של ה3 וולט רק במצב אחד, רק במצב שלא משתמשים בה. במצב שכן משתמשים בה, למשל אם אנחנו מעמיסים על איזשהו עומס או אם נרצה להדליק מנורה, אנחנו נראה שהיא כבר לא יודעת לספק לנו את ה3 וולט. ככל שהעומס שנעמיס על הבטריה יהיה גדול יותר, או במילים אחרות, ככל שנרצה להדליק מנורה גדולה יותר, ככה אנחנו נראה שנפילת המתח על הבטריה תהיה גם היא גדולה יותר. למעשה, זהו ההבדל בין בטריה זולה לבטריה יקרה. גם בטריה זולה תראה לנו 3 וולט וגם בטריה יקרה תראה לנו 3 וולט. ההבדל ביניהם יהיה שהבטריה היקרה יותר תדע לשמור על ה3 וולט האלה גם תחת עומס. הבטריה הזולה תיתן לנו את ה3 וולט רק בתנאי שאנחנו לא משתמשים בה. התופעה הזו מתרחשת כתוצאה מפעילות כימית בבטריה, ובניסוי שלפנינו אנחנו מחפשים דרך לתאר את התופעה הזו בצורה פשוטה ככל הניתן. איך נתאר את התופעה הזו? בצורה הכי פשוטה שאפשר, אנחנו נניח שהבטריה מורכבת ממקור מתח ואחריו מחובר בטור נגד קטן. בניסוי שלפנינו אנחנו נראה האם המודל הזה שאנחנו מציעים הוא מספיק מדויק. כלומר, האם תיאור של הבטריה כמקור מתח ואחריה מחובר בטור נגד, מתאר בצורה מדויקת את התוצאות של ניסויים שונים שנעשה עם הבטריה. אז בואו נראה מה זה אומר. אנחנו נבנה את המעגל הבא. יש לנו את הבטריה שלנו, שכאמור אנחנו מתארים אותה כמקור מתח שאליו מחובר בטור נגד קטן, ואת הבטריה שלנו אנחנו נחבר לנגד משתנה. אנחנו נשנה מספר פעמים את גודל ההתנגדות של הנגד המשתנה, ובכל פעם נבדוק מהו המתח ומהו הזרם שמספקת לנו הבטריה. אז המעגל הראשון, המעגל התחתון באיור, יהיה בנוי מבטריה, מנגד משתנה, וממולטימטר שמודד לנו את הזרם במעגל. המעגל השני, המעגל העליון בסרטוט, יהיה בנוי ממולטימטר שבודק לנו את המתח בין שני ההדקים של הבטריה. שימו לב שגם מדידת המתח וגם מדידת הזרם מתבצעים על ידי מולטימטר. כלומר יש לנו מולטימטר אחד שאנחנו מודדים איתו את המתח, ומולטימטר שני שאנחנו מודדים איתו את הזרם. אני מזכיר לכם שכאשר המולטימטר מודד את הזרם, אנחנו לפעמים גם נקרא לזה אמפרמטר, אז אנחנו מחברים אותו בטור למעגל, וההתנגדות שלו היא זניחה ולכן הוא לא מפריע. כאשר אנחנו מודדים את המתח, אנחנו נקרא לזה לפעמים וולטמטר, ואז אנחנו מחברים אותו במקביל, וההתנגדות עליו היא אינסופית. מה שזה אומר, זה אומר שהזרם יזרום לנו רק במעגל התחתון, במעגל העליון לא יהיה בו זרם. מה המטרה של המעגל העליון? המטרה של המעגל העליון היא בעצם למצוא את המתח על הנגד המשתנה. שימו לב שכל החלק הימני הוא בעל מתח זהה, כלומר המתח שיש לי בנקודה העליונה והמתח שפה יש לי בתחילת הנגד הוא כמובן זהה. המתח שפה יש לי בצד שמאל של הוולטמטר והמתח שכאן יש לי בצד שמאל של הנגד המשתנה הוא גם מתח זהה, ולכן מדידת המתח במעגל העליון בעצם תיתן לנו את המתח שיש לנו על הנגד המשתנה. אז אנחנו נבצע מספר מדידות של המתח והזרם במעגל, ונבחן האם התוצאות האלה תואמת לנוסחה שמתארת את המעגל. אנחנו נרשום את הנוסחה כך: המתח שמספקת לנו הבטריה, המתח בין שני הדקי הבטריה, שווה לקעם שמספק את הבטריה, פחות נפילת המתח שנגרמת בגלל ההתנגדות הפנימית של הבטריה. כלומר יש לנו אפסילון מינוס IR, וזה נותן לנו את המתח שהבטריה נותנת, ואנחנו קוראים לזה מתח הדקים. אם המודל שבחרנו נכון, כלומר אם הנוסחה הזו מתארת בצורה מדויקת את המערכת שלנו, אז אנחנו נגלה שהתוצאות של המדידות שלנו יהיו תואמות לנוסחה שתיארנו. אז לתוצאות המדידות אנחנו נרשום כך: יש לנו טור אחד בטבלה שמתאר את ההתנגדות, טור שני שמתאר את המתח, וטור שלישי שמתאר את הזרם. אנחנו מבצע 5 מדידות, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי. בכל אחד מן הניסויים אנחנו משתמשים באיזשהו נגד אחר, ושימו לב שאנחנו לא יודעים מה ההתנגדות שלו. כלומר, אנחנו משנים את ההתנגדות של הנגד, אנחנו בכל אחת מהפעמים נבחן את המתח ואת הזרם, אבל אנחנו לא יודעים מה ההתנגדות בכל אחת מהפעמים. בנוסף, אנחנו נבצע 2 ניסויים נוספים, שבהם אנחנו כן יודעים את ההתנגדות. התנגדות 0 והתנגדות אינסופית. איך נבנה מעגל עם התנגדות אפסית, ואיך נבנה מעגל עם התנגדות אינסופית? פשוט מאוד.
כדי לבנות מעגל עם התנגדות אפסית, אנחנו נקצר את המעגל, נבצע כאן איזשהו קצר, וכך הזרם שזורם במעגל לא זורם דרך הנגד, ולכן הדרך שהזרם עושה קצרה יותר, ואנחנו קוראים לזה זרם קצר. מצב כזה הוא כמובן בעל התנגדות אפסית. איך אנחנו עושים התנגדות אינסופית? אנחנו ננתק את המעגל, ועכשיו אם המעגל מנותק, אז כמובן אין פה זרם, ונתק במעגל משול להתנגדות אינסופית. אז כאמור, מדידה אחת נעשה עם התנגדות אפסית, מדידה שנייה נעשה עם התנגדות אינסופית, ובנוסף לזה נעשה עוד 5 מדידות נוספות עם מדידות שונות של הנגד המשתנה. אנחנו נשתדל עד כמה שניתן שהקפיצות בגודל ההתנגדות יהיו זהות. כלומר, אם יש לנו 5 מדידות, אנחנו נבצע פחות או יותר 5 קפיצות זהות. נניח שיש לנו נגד משתנה שנע בין 0 ל-20, אנחנו נבצע מדידות על 0, 4, 8, 12, 16 ו-20. לאחר שנבצע את 7 המדידות ונרשום את התוצאות בטבלה, אנחנו נבחן ונראה עד כמה תוצאות הניסוי האלה תואמות לנוסחה שתיארנו. אם נראה שתוצאות הניסוי שלנו תואמות לנוסחה, נוכל לומר שהמודל המתמטי שהצענו נכון. כלומר, שהמודל המתמטי שמתאר את הבטריה כמקור מתח ואחריה מחובר נגד קטן בטור, מתאר בצורה פחות או יותר מדויקת תוצאות של ניסוי שאנחנו יכולים לעשות בעזרת הבטריה. כדי שנוכל להבין טוב יותר את התוצאות שקיבלנו בטבלה, אנחנו נסרטט אותה על גרף. אנחנו נסרטט גרף שבו הציר האופקי יהיה הזרם, I, הציר האנכי יהיה המתח, V, ועל הגרף אנחנו נתאר את 7 תוצאות הניסוי. המדידה הראשונה כאמור הייתה כאשר המתח היה 0. אז אנחנו נציב בנוסחה מתח 0 ונבודד את הזרם I. ולכן אנחנו נקבל שהזרם שלנו הוא אפסילון חלקי R כאשר המתח הוא 0. אנחנו קוראים לזרם הזה זרם קצר. אז אנחנו נזכור, זרם קצר זה אפסילון חלקי R קטן, ושוב למה זה קורה? כי אם המעגל שלנו יקוצר, כלומר הדרך תהיה יותר קצרה ולא תעבור דרך הנגד, אז ההתנגדות היחידה שיש לנו זה R קטן, ולכן לפי חוק אום אנחנו כאמור נקבל שהזרם קצר שלנו שווה לאפסילון חלקי R קטן. אז זו כאמור המדידה הראשונה שלנו, זה הזרם I, על מתח 0, אז אנחנו מסמנים את הנקודה הראשונה. הנקודה הבאה שנסרטט היא הנקודה כאשר הזרם הוא 0. ראינו כבר שיש לנו מדידה שנייה כאשר הזרם הוא 0, הזרם הוא 0 כאשר יש נתק, ואם אני אציב במשוואה זרם 0, אנחנו נקבל שהמתח שווה לאפסילון. אז אני אציב כאן V שווה לאפסילון. זו כאמור המדידה השנייה, וגם היא ברורה מאליה, כי הרי אם המעגל שלנו ינותק, לא יזרום זרם דרך הנגד הקטן, ולכן המתח בין ההדקים יהיה שווה לאפסילון. זה מה שאמרנו בהתחלה, שאם יש לנו בטריה של 3 וולט, היא תיתן לנו בדיוק 3 וולט, רק בתנאי שאנחנו לא משתמשים בה. כלומר, רק בתנאי שלא זורם בזרם. אז זו הנקודה הראשונה שמדדנו, וזו הנקודה השנייה שמדדנו. בנוסף לשתי המדידות האלה, כאמור יש לנו 5 מדידות נוספות, בהתנגדויות שונות, שכאמור אנחנו לא יודעים את ההתנגדות, אבל אנחנו כן יודעים את המתח ואת הזרם, ולכן אנחנו נוסיף פה לגרף עוד 5 מדידות שונות, ובזה בעצם סיימנו את השלב הראשון. אם אנחנו נראה שכל הנקודות שלנו יכולות להתחבר לאיזשהו קו אחד, נוכל לומר שהקו הזה מתואר על ידי הנוסחה. כלומר, אם 7 המדידות שלנו ייתנו לנו איזושהי פונקציה לינארית, נוכל להגיד שהמודל המתמטי שלנו עובד לפי התוכנית. חשוב לשים לב לדבר נוסף. סרטטתי פה את הנקודות בצורה די אקראית. אנחנו עשינו את המדידות עם קפיצות קבועות בהתנגדות, אבל זה לא אומר שהקפיצות יהיו קבועות על הגרף. למעשה, למיקום הנקודות יש משמעות קריטית, ואנחנו נדבר עליה בהמשך. וכאן בעצם סיימנו את שלב א', שלב המדידות של המתח. בשלב השני, אנחנו נרצה לבדוק את המודל שהצענו, את המודל של הבטריה שהיא אפסילון ועוד איזושהי התנגדות, גם לנוסחה נוספת, נוסחת ההספק. אז אנחנו ניקח את הנוסחה שלנו, ואנחנו נציב בטבלה טור נוסף. מהו הטור הנוסף? הטור הנוסף הוא הספק. אנחנו זוכרים שהספק זה מתח כפול זרם. כלומר, ניקח את כל אחת מהמדידות, ונבצע חישוב פשוט של המתח כפול הזרם. שימו לב לדבר מאוד מעניין.
יש לנו פה תוצאות חדשות שהן אך ורק חישוב של הבדיקות שכבר עשינו. כלומר, עשינו מדידות, בעזרתם בחנו את הנוסחה של הזרם, ועכשיו בלי לעשות מדידות חדשות, אלא לקחנו את המדידות שכבר עשינו, ורק ביצענו בהם איזושהי מניפולציה מתמטית, אנחנו פשוט מכפילים v כפול i, ועכשיו אנחנו נבחן מחדש את התוצאות. אז אני מזכיר לכם שנוסחת ההספקים שלנו, W work, כפונקציה של i, כי מה שמעניין אותי זה לראות איך ההספק שלנו משתנה כפונקציה של הזרם, אנחנו יודעים שזה שווה ל-vi, ואם אנחנו רוצים לרשום את זה בצורה קצת יותר מפורשת, ניקח את ה-v שמצאנו בנוסחה הקודמת, ונציב אותו בנוסחה כאן. אז במקום v יש לנו אפסילון פחות ir, כפול i, אז יש לנו אפסילון כפול i, פחות i בריבוע r. שוב, לקחנו את ה-vi, הצבנו במקום v את מה שמצאנו בנוסחה הקודמת, ומצאנו את נוסחת ההספק. גם את הנוסחה הזו, את נוסחת ההספק, אנחנו כאמור נסרטט על הגרף. אז יש לנו כאן כמובן פרבולה, כן, יש לנו פה משוואה מסדר שני, כלומר מחזקה שנייה. הפרבולה תהיה פרבולה בוכה, ואנחנו נסרטט אותה כך, יש לנו פרבולה בוכה, ואנחנו נבחן מתי הפרבולה חותכת את הציר האופקי, כלומר מתי ההספק שווה ל-0. אז מתי ההספק שווה ל-0? או כש-v שווה ל-0, או כש-i שווה ל-0. i שווה ל-0 בראשית הצירים, זה ברור. v שווה ל-0 באיזושהי נקודה פה שכבר מצאנו קודם. כאשר הזרם שלנו הוא זרם קצר, אנחנו יכולים לומר שהמתח הוא 0. ולכן גם ההספק הוא 0, v כפול i. אז יש לנו פה את הפרבולה הבוכה, ובעצם סיימנו לסרטט את גרף ההספק. שימו לב שגרף המתח וגרף ההספק אלו שני גרפים שונים לגמרי. ובעצם לקחתי שני גרפים והדבקתי אותם אחד על השני. מה היתרונות ומה החסרונות של דרך הפעולה הזאת? קודם כל אני יכול לעשות את זה כי גם במתח וגם ההספק הציר האופקי הוא שניהם אותו ציר, בשניהם הציר האופקי מתאר לי את הזרם. הציר האנכי הוא כאמור מתאר שני דברים שונים, פעם אחת את המתח ופעם אחת את הזרם. ולכן צריך להיזהר עם זה. מצד אחד, למשל, לנקודת החיתוך בין הגרפים אין בכלל משמעות. למה אין משמעות? כי אלה שני גרפים שונים בכלל, עם יחידות שונות. מצד שני, במקומות שבהם למשל הגרף הראשון מתאפס, גם הגרף השני מתאפס. ולכן יש יתרונות בלקחת שני גרפים ולהדביק אותם אחד על השני. שוב, יש דברים שמותר לנו לבחון בצורה הזאת, ויש דברים שאסור לנו לבחון בצורה הזאת, ובהמשך אנחנו נראה בצורה יותר מדויקת איך אנחנו מוצאים את הקשר בין שני הגרפים האלה. אז אחרי שסיימתי לסרטט את גרף ההספק והדבקתי אותו על הגרף של המתח, אני יכול למצוא את קודקוד הפרבולה, כלומר אני יכול להבין שלהספק שלי יש איזושהי נקודת מקסימום, יש איזשהו זרם שייתן לי את ההספק המקסימלי, וזרם גדול יותר או זרם קטן יותר כבר יפגע לי בהספק. מה הנקודה הזאת? איפה אני מוצא את הנקודה של ההספק המקסימלי? שימו לב שהפרבולה היא כמובן סימטרית, אז אם מצאתי את נקודת החיתוך הראשונה על ה-0,0 ואת נקודת החיתוך השנייה בזרם קצר, אז כמובן שמטעמי סימטריה ההספק המקסימלי הוא בין שתי הנקודות, כלומר באפסילון חלקי 2r. אז אני יכול להגיד שאם הזרם שלי יהיה אפסילון חלקי 2r, ההספק שלי יהיה ההספק הגדול ביותר שהבטריה תוכל לתת לי. את מציאת נקודת הקיצון, כמובן שיכלתי למצוא בדרכים נוספות, כמו למשל לגזור את פונקציית ההספק ולהשוות ל-0. שימו לב שפונקציית ההספק היא פונקציה ריבועית, לעומת פונקציית המתח שהיא פונקציה לינארית, כלומר פה i הוא בחזקת 1 ופה i הוא בחזקת 2. פונקציה ריבועית היא פונקציה מורכבת יותר לניתוח, למשל, לפונקציה ממעלה שנייה יש כאמור נקודת מקסימום. את נקודת המקסימום הזאת אנחנו נרצה למצוא, ולא בטוח שחמשת המדידות האלה ייתנו לנו את נקודת המקסימום. אז אנחנו רואים יפה בגרף שלהספק שלנו יש איזושהי נקודת מקסימום, אבל אנחנו יכולים לראות את זה גם בלי הגרף. בואו נראה איך רואים את זה בדרך קצת יותר יצירתית. אם יש לנו את הגרף הזה, את הגרף של המתח, וכל נקודה על הגרף מסמנת התנגדות מסוימת, אני יכול לבחון את ההספק בצורה הזאת. האורך של הצלע האופקית זה הזרם שלנו. האורך של הצלע האנכית זה המתח שלנו. כאמור, הספק זה מתח כפול זרם, ולכן שטח המלבן ייתן לי בעצם את גודל ההספק. עכשיו, אם אני רוצה לשאול את עצמי, אז באיזה נקודה בעצם יהיה לי הספק מקסימלי? אז אני אזיז את הנקודה הזאת למקומות שונים על הגרף, ואני אראה שכשאני מזיז את הנקודה,
שטח המלבן משתנה. ככל שאני אתקרב למרכז, לאמצע הקו, אני אקבל שטח מלבן גדול יותר. וככל שאני אתרחק לקצוות, אני אקבל שטח מלבן קטן יותר. וגם ככה אפשר לראות שבעצם באמצע הקו אנחנו נקבל את ההספק המקסימלי או את שטח המלבן המקסימלי, וזה כאמור מה שראינו בגרף. בשלב הבא אנחנו ניקח את הנקודות שמצאנו, כן, את הנקודות של ההספקים השונים בהתנגדויות השונות, נציב באקסל ונבקש מהאקסל לעשות לנו איזושהי התאמה לפונקציה ממעלה שנייה. כלומר נבקש ממנו למצוא את הפונקציה הזאת בעזרת 7 המדידות שביצענו. אנחנו עלולים לגלות שוב שהאקסל מתקשה למצוא את הפונקציה הפרבולית בעזרת 7 הנקודות שמצאנו. כדי להבין את הבעיה, למה זה קורה, וכדי להבין איך לפתור אותה, אנחנו צריכים להבין באיזה התנגדות יש לנו את ההספק המקסימלי. כי מצאנו באיזה זרם יש לנו את ההספק המקסימלי, אבל אנחנו רוצים לראות באיזה התנגדות יש לנו את ההספק המקסימלי. למה? כי אני רוצה לבצע את המדידות סביב ההתנגדות הזאת. אני רוצה לעשות מדידות גם בהתנגדות מימין וגם בהתנגדות משמאל. כלומר, אני רוצה לדעת איפה, באיזה התנגדות יש לי את ההספק המקסימלי, ושוב אני רוצה שיהיה לי מדידות גם מימין וגם משמאל לנקודה הזו. כדי למצוא באיזה נקודה על הגרף יש לי את ההתנגדות שתיתן לי את ההספק המקסימלי, אני בעצם רוצה לקחת גרף שלישי ולהדביק גם אותו על הגרף שלנו. אני רוצה לקחת גרף של התנגדות כפונקציה של זרם, כי אני בעצם שואל באיזה התנגדות יש לי את ההספק המקסימלי, ולא באיזה זרם יש לי את ההספק המקסימלי. איך אנחנו עושים את זה? אני רוצה למצוא את הקשר בין I לבין R. אני רוצה בעצם לדעת באיזה התנגדות יש לי את הזרם שייתן לי את ההספק המקסימלי. אז אני רוצה למצוא את הקשר בין R לבין I. איך אני מוצא אותו? אני מסתכל על המעגל התחתון, ואני רושם את נוסחת נפילת המתחים, או בשמה השני, נוסחת קירחוף. מה נוסחת נפילת המתחים תיתן לי? שהמתח הראשון אפסילון, זה אפסילון, פחות הנפילה הראשונה, שזה I כפול R קטן, רשמתי מינוס I כפול R קטן, פחות הנפילה השנייה, I כפול R גדול, אז אני רושם פחות I כפול R גדול, זה שווה ל-0, כי שוב, סכום הנפילות של המתחים במעגל שווה ל-0. מכאן אני מעביר אגפים ומבודד, ואני רושם ש-R שלי שווה ל-אפסילון חלקי I פחות R. אז זה כאמור קיבלנו מהנוסחה הזאת, ועכשיו אנחנו יכולים למחוק את הנוסחה הזאת. בשלב הבא, אני רוצה לקחת את הנוסחה ולסרטט אותה על הגרף. אז יש לנו פה גרף שלישי. שוב, הדבקתי גרף על גרף על גרף. בשלושת הגרפים יש לנו את הציר האופקי שהוא הזרם, וכל אחד מהצירים ההניחים הוא בעצם ציר אחר. בכחול יש לנו את המתח, באדום יש לנו את ההספק, ועכשיו הוספתי בירוק את גרף ההתנגדות. אז יש לנו התנגדות כפונקציה של הזרם. אנחנו יכולים לראות פה למשל שבזרם קצר יש לנו התנגדות 0, אנחנו רואים שהגרף ההתנגדות מגיע ל-0, וכאן בצד השני, בנתק, יש לנו התנגדות אינסופית, ולכן הגרף פה בעצם שואף לאינסוף. אז למה הוספתי את הגרף של ההתנגדות? כי אני רוצה לבחון איפה המדידות שביצעתי נמצאות על שלושת הגרפים שלנו. אם למשל, רק לצורך הדוגמה, ביצעתי את 5 המדידות בחלק הזה, כלומר בחלק שההתנגדות היא קטנה מאוד. אז אני אקבל את המדידות על גרף המתח פה, ואת המדידות על גרף ההספק פה. עכשיו, מה הבעיה? אם אני מסתכל על הגרף הלינארי, שהוא גרף פשוט יחסית, מספיק לי כאן 5 או 6 מדידות כדי להבין איך עובד הגרף הלינארי. מצד שני, אם אני מסתכל על גרף פרבולי, 5 מדידות שכאלה לאו דווקא ייתנו לי את התוצאה שאני מבקש. כי 5 מדידות כאלה למשל לא כל כך רחוקות מלהיות גרף לינארי. שימו לב, אני יכול לתאר פה איזשהו קו, שהוא פחות או יותר עובר בנקודות, או לפחות לא עובר רחוק מהן, ולכן האקסל יתקשה למצוא פה את הפונקציה הפרבולית. שוב, אם כל המדידות שלי נמצאות באותו צד של נקודת המקסימום, כולם כאן נמצאות מימין לנקודת המקסימום, יהיה קשה לראות את זה כפרבולה, כי למשל, שוב, אפשר לראות את 5 הנקודות האלה כמו למשל גרף לינארי. אז אנחנו מבינים שכדי למצוא את הפרבולה הזאת, לא יספיקו לנו מדידות רק מצד אחד של הקודקוד. ולכן אנחנו צריכים לבצע מדידות גם בהתנגדות שהיא מימין לקודקוד וגם בהתנגדות שהיא משמאל לקודקוד. כדי למצוא את זה, אנחנו צריכים קודם כל להבין איפה הקודקוד הזה נמצא. כלומר, באיזה התנגדות
יהיה לנו את ההספק המקסימלי. איך אנחנו נמצא את זה? הרי כבר מצאנו באיזה זרם יש לנו את ההספק המקסימלי. אז אם אנחנו ניקח את הזרם שמצאנו ונציב אותו פה, אנחנו נקבל את ההתנגדות של הזרם שייתן לנו את ההספק המקסימלי. אז אנחנו מקבלים ש-R, כאשר ההספק הוא מקסימלי, שווה ל-R קטן. כלומר, כאשר ההתנגדות שלנו שווה ל-R קטן, אז אנחנו מקבלים את ההספק המקסימלי. עכשיו, כשאני יודע באיזה התנגדות יש לי את ההספק המקסימלי, נותר לי לבצע מדידות מימין ומשמאל להתנגדות הזאת. עכשיו שימו לב לדבר מעניין. אם R קטן היא התנגדות קטנה מאוד, אני עלול בכלל לא לבצע מדידות מצד אחד שלה. מה זה בעצם אומר? נניח ש-R גדול הוא עד 20. אז אם אני מבצע 5 מדידות, הקפיצות הן כאמור 20 חלקי 5, כלומר 4. כלומר המדידה הראשונה שלי נמצאת על ה-4, וההתנגדות של הנגד הקטן יכולה להיות קטנה מ-4. כלומר, כל 5 המדידות יהיו באותו צד של הפרבולה. כדי לבצע את המדידות משני צידי הפרבולה, אני צריך להוסיף מדידות שיהיו כאמור גם מימין וגם משמאל ל-R קטן, גם יותר מ-R קטן וגם פחות מ-R קטן. אז הבנו שאני צריך לבצע מדידות נוספות, שיש להן התנגדות שהיא קצת יותר גדולה וקצת יותר קטנה מ-R קטן, כדי לקבל מדידות משני צידי קודקוד הפרבולה. עכשיו בואו נראה בצורה קצת יותר מדויקת איך צריכות להיראות המדידות האלה. כדי להסתכל על זה, אני בוחן גרף חדש, גרף של ההספק כפונקציה של ההתנגדות שלנו, כן? כפונקציה של ההתנגדות של הנגד המשתנה. שימו לב שאת הגרף הזה אני לא יכול להדביק על הגרפים הקודמים, כי פה הציר האופקי הוא I, ופה הציר האופקי הוא R, ולכן אין שום קשר בעצם בין שני הגרפים, ולכן צריך לסרטט את זה כגרף נפרד. עכשיו, איך בעצם סרטטנו את הגרף הזה? איך הגעתי לגרף הזה? אני רוצה את ההספק כפונקציה של R גדול. יש לי פה הספק כפונקציה של I, יש לי פה R כפונקציה של I, אז מפה אני אבודד את I כפונקציה של R, יציב את זה פה ויקבל הספק כפונקציה של R. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שהפיק שלנו, שכאמור אנחנו יודעים שהפיק יהיה ב-R שווה ל-R קטן, כן, ההספק המקסימלי יהיה כאשר הנגד שלנו יהיה שווה להתנגדות הקטנה, ואנחנו רואים שמימין ומשמאל הגרף לא מתנהג בצורה סימטרית. כלומר, כאשר אנחנו ניקח ערכים של R קטנים מ-R קטן, מהר מאוד אנחנו נקבל הספק אפסי. ולכן צריך להיזהר כאן, צריך לבצע מדידות ממש קרובות ל-R קטן. אם נניח R קטן הוא 3, אנחנו צריכים לבצע מדידות על ה-2.9, 2.8, 2.7. כי קפיצה יותר גדולה כבר תאפס לנו את ההספק בכלל. אוקיי, אז ראינו בעצם שאנחנו צריכים לבצע מדידות נוספות כאשר ההתנגדות שלנו שווה ל-R קטן, קצת יותר וקצת פחות, ובזה אפשר להגיד שסיימנו את הניסוי. אז בואו נסכם. קיבלנו שההתנגדות של R קטן תיתן לנו את ההספק המקסימלי של הבטריה. בנוסף לזה, אנחנו יודעים באיזה זרם יהיה ההספק המקסימלי, זה אפסילון חלקי 2R, שזה כבר מה שמצאנו כאן. בנוסף לזה, וזה אולי הנתון החשוב ביותר, מה יהיה ההספק המקסימלי? אנחנו יודעים באיזה התנגדות יהיה לי את ההספק המקסימלי, ואם אני אקח את ההתנגדות ויציב אותה בהספק, אני אקבל את ההספק המקסימלי. אנחנו רואים שההספק המקסימלי של הבטריה הוא אפסילון בריבוע חלקי 4R קטן. מה זה בעצם אומר? אם אני חוזר לעניין של איכות של בטריה, אז אם אני אקח למשל בטריה יקרה ובטריה זולה, שניהם ייתנו לנו אפסילון זהה, שניהם ייתנו לנו אפסילון נניח של 3 וולט. מה ההבדל בין הבטריות? ההתנגדות הפנימית. בטריה יקרה יותר, יש לה התנגדות פנימית נמוכה יותר, ולכן היא יכולה לספק לי הספק גדול יותר. לא תמיד אני צריך את זה, יכול להיות למשל שאני רוצה להשתמש באיזשהו מכשיר אלקטרוני. מכשיר אלקטרוני לא דורש ממני הספקים גבוהים, ולכן אני יכול להשתמש בבטריה זולה. אבל חשוב להבין את ההבדל בין בטריה זולה לבטריה יקרה. בסופו של דבר, ראינו שכל התיאוריה הזאת קשה לה לבוא לידי ביטוי אם אנחנו מבצעים את המדידות במקום הלא נכון. בואו נסכם למה שיהיה לנו בכלל מקום כזה. שימו לב, עכשיו סרטטתי פה את 5 הנקודות בצורה מדויקת. הוספתי משבצות, ונניח שזו ההתנגדות הגדולה ביותר. זה גרף ההתנגדות, נניח שההתנגדות הזאת היא 20. אז אמרנו, אני מבצע 5 מדידות, כלומר, אני מבצע בכל חמישית קפיצה בין 20 ל-0. אז יש לי קפיצה ראשונה, קפיצה שנייה, קפיצה שלישית, קפיצה רביעית, וקפיצה חמישית. שוב, כל הקפיצות הן בגובה אנכי זהה. משבצת, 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 משבצת. שימו לב שגם אחרי שביצעתי 5 מדידות, כל המדידות נמצאות באותו צד של הפרבולה, ולכן אני צריך להוסיף מדידות.
אז כאן סיימנו את הידע התיאורטי שאנחנו צריכים לדעת בשביל לבצע את ניסוי מתח ההדקים, וזה הזמן לעבור ולהתחיל לבנות את המערכת של הניסוי.